נושא אחר, אוסטאוארתריטיס, שחיקת סחוס. אוקיי? שחיקת סחוס זה דבר קבוע, שאנחנו יודעים שעם הגיל, כשהוא משומש, הוא לא מתחדש. עכשיו, אוסטאוארתריטיס מתחיל בגיל 40-50, וסימפטומטית זה גורם נוקשות, כאבים והכל, ואחרי איזשהו שלב יש התנגשות בין עצם לעצם, ואז האופציה הניתוחית היא הכי רלוונטית, כלומר החלפת ברך. עכשיו, מכיוון שהמחלה מתחילה מוקדם, די מוקדם בחיים, יש עניין לטפל בזה מוקדם, כדי אולי לנסות, אני אומר לנסות בסוגריים, למנוע ניתוח בעוד 15 שנה. אז יש לנו טיפול שאנחנו התחלנו פה במעייני ישועה, שקוראים טיפול אורתוקין, מבוסס על ריפוי עצמי, שאנחנו מזריקים בתוך הברך את החלבונים שאנחנו לוקחים מהדם של המטופל, ואז משאירים את זה לגוף, אבל באופן מאוד מדויק בהנחיית קדימות. זה מאוד חשוב להיות בשטח של הסחוס כשמזריקים את זה. אוקיי? אז פה אנחנו יודעים, למשל, הסימפטומים קליניים, דיברנו על זה, כאבים והכל, אין לי זמן להכניס בזה כי אני באמת רוצה לדבר על האורתוקין, זה מאוד חשוב. אז הנה פה, סחוס תקין, אנחנו רואים מה זה סחוס, פה ירך. סחוס תקין בירך הלבן, וכשיש שחיקת סחוס, אתם רואים את האדום, יש התעקקות ופגיעה בסחוס, עד ההתנגשות בין עצם לעצם. האתרים הרגילים בשחיקת סחוס זה הבסיס של האגודל, הברכיים, הירכיים, ואחר כך הכתף. זהו, זה השטח של הסחוס, עוד פעם, העצם, הסחוס, והמניסקוס שראינו את זה בהרצאה הקודמת. אז איך אנחנו מאבחנים שחיקת סחוס? פה זה צילום רנטגן, AP, למעלה, למטה, אספקט החיצוני, אספקט המדיאלי. פה זה השטח של הסחוס. זה המבחק. המבחק, המדור הפמורוטיביאלי החיצוני והפנימי. פה זה תקין. הגובה של הסחוס תקין. פה זה פרופיל, ואנחנו נראה עכשיו, הנה, תהיו מומחים, פה זה תקין, פה יש שחיקת סחוס, הנמכה של הגובה של המרווח, ופה זה דרגה 4. כלומר, זה המקסימום, זה אומר התנגשות בין עצם לעצם. זה מקרה ניתוחי. עכשיו, יש המון מטופלים, א', שלא רוצים ניתוח בכל מקרה. יש המון מטופלים שסימפטומטיים מוקדם בחיים שלהם. זה אומר בגיל 50 כבר, 60, יש להם באמת נוקשות, הגבלה תנועתית, קושי בהליכה במדרגות, כאבים בלילה, התפרצויות דלקתיות אקוטיות, שצריך למצוא פתרון. למה? כי המנתחים לא חמים לנתח כלשהו אם הוא לא בגיל מסוים. ההמשך חיים של השתל, החלפת ברך, זה 10-12 שנה, אפשר להגיד ככה. אז תחשבו, אם אתם עוברים ניתוח בגיל 50, כי אתם לא יכולים יותר לתפקד, בגיל 60-65, סביר להניח שיהיה עוד ניתוח. אז כל המטרה של הטיפולים האלה, החדשנים האלה, זה לדחות את העניין הניתוחי באופן מקסימלי, ואולי אם מתחילים בדרגה 1-2 באוסטאוארתריטיס, שאפשר לאבחן את זה בארתרו-CT, בארתרו-MRI, לראות איזה דרגה של שחיקת סחוס אנחנו נמצאים, אז אפשר עם טיפול של אורתוקין, אני אדבר תכף על זה עכשיו, אני חושב למנוע ניתוח. אצל הסוס, לקחו אצל הסוס את הדם של הסוס. למה הסוס? כי הסחוס שלו מאוד נשחק מהר, אוקיי? אז לקחו את הדם של אורתוקין, הזריקו את האורתוקין בתוך הסחוס. מצוין אחרי שנה, וזה מצוין למה אני אומר את זה, כי אין לנו תקדים בזה, חידש לגמרי את הסחוס. אוקיי, אנחנו לא סוסים. אבל סביר להניח שאם נעשה את זה מוקדם בחיים, בשלב, במחלה, בדרגה 1-2, אני עוד חוזר על זה, בגלל זה חשוב לעשות את זה גם למטופלים שמתחילים במחלה, באוסטאוארתריטיס. אז אולי יש סיכוי שהם לא יעברו ניתוח. עכשיו, יש גם מטופלים בין 70 ו-80 שיש להם התוויות נגד לניתוח, שאסור לנתח אותם, אפילו אם זו אינדיקציה נכונה. אי אפשר, יש להם תחפור, יש להם בעיות לב, סימפטום, מה שאתם רוצים. המנתח לא, מה עושים איתם? מה עושים איתם? הם לא יכולים לתפקד, הם יהיו בכיסא גלגלים בסוף, והם יידרדרו. אז טיפול אורתוקין, אני אומר אורתוקין, אדם עצמי, טיפול פליאטיבי לגמרי, עוזר לפחות 60-65% מהמטופלים עם אוסטאוארתריטיס דרגה 4, כלומר עם התנגשות בין עצם לעצם.
עכשיו, איך עושים אבחון של שחיקת סחוס? הנה, פה זה ארתרוסיטי, פה זה בדיוק את הארתרוסקופיה שראינו. תראו את הפגיעה בסחוס, כמו שערות כזה, זה השטח של הסחוס. תראו, פה זה הסחוס, ואנחנו רואים את הפגיעות בארתרוסקופיה. עכשיו להשוות עם ה-MRI, ארתרוסיטי או ארתרו-MRI, אותו דבר. אני מזריק חומר ניגוד בתוך הברך, ואני עושה חתך MRI או חתך CT, ארתרוסיטי, ואנחנו רואים אותם פגיעות בסחוס. זו השאלה שלי, למה אם יהיה לנו גישה יותר קלה, אפשר לראות אז ולהציע טיפול ארתרוסקופיה או לא. והנה פה זה אותו, אתם רואים אותו דבר בארתרוסקופיה בפנים מאשר בארתרוסיטי או ארתרו-MRI. זה MRI, רואים טוב מאוד את הסחוס ב-MRI, אז כשיש פגיעה פה זה תקין, פה זה הסחוס באפור, אין פגיעה, הכל תקין, אבל כשיש פגיעה רואים את זה אפילו בלי חומר ניגוד בפנים. אוסטאו-ארתריטיס של הירך, אתם רואים פה הנמכה של הגובה של המרווח בין האצטבולום והראש הפמור, וזיזים פליטות גרמיות. זה הזרקה תחת שיקוף. אין סיכוי להיות במפרק הירך, בברך אולי אפשר, אבל בירך זה מפרק מורכב. הגישה על עיוור, זה פשוט אי אפשר להיות בתוך השטח של הסחוס, רק תחת שיקוף. פה זה המחט שלי, פה אתם רואים פה, הצווארון הזה, זה שחור, זה החומר ניגוד. אז אני יודע שאני תוך מפרקי, אז אני מזריק את התרופה. הנה, אני ממלא את המפרק עם חומר ניגוד, זה כמו טבעה, ואז אני יודע שזה מחובר למפרק איפה יש השחיקת סחוס. מה השם של חומר ניגוד שאתם משתמשים? יופמירון, אומניפט לפעמים. גם ביד, כשיש שחיקת סחוס, איך להיות במפרק כזה קטן בלי שיקוף? צריך להיות בפנים עוד פעם כדי להיות יעיל. אתם רואים פה החומר ניגוד אומר לי שאני בפנים. עכשיו, בכל מקרה, מה שצריך להמליץ למטופלים כשהוא מתחיל במחלה זה לעשות כושר. סחוס אוהב חמצן. צריך להבין את זה. אז אפילו לא משנה הגיל, לא משנה הדרגה של שחיקת סחוס, לא משנה ההגבלה תנועתית, חשוב מאוד שהמטופל יעשה כושר, אוקיי? זה כל הזמן. מה זה כושר? הליכות? הליכות, מה שאת רוצה, בריכה, הידרותרפיה, לא לוותר על זה, זה מה שגם יכול לדחות את העניין הניתוחי מקסימלי, אוקיי? אז מה עושים באוסטאו-ארתריטיס? קודם כל, מנוחה, הורדת במשקל, זה מהותי. כל המשקל על הברכיים שלכם. אז מאוד חשוב להבין שהורדת המשקל זה מפתח בטיפול באוסטאו-ארתריטיס. תוספי תזונה, כושר, עוד פעם, תחופת נוגדות כאב. אז מה נותנים? פרצטמול ונוגדי דלקות. אבל אפשר עם אקטיגו, וולטרן בשלב הראשון ואחר כך עד ארקוקסיה. ולפעמים יש אלה שמשתמשים סטרואידים, אני חושב שזה לא טוב. עכשיו, זריקה סטרואידים בברך. בואו נדבר כמה שניות על זה. סטרואיד, יש הרבה היסטריה בארץ עם השימוש בסטרואידים, ויש סיבה שאנחנו עושים הרבה פעולות על עיוור. אז זה אומר שאנחנו צריכים לחזור לפעולה כדי להיות יעיל. אז יש תופעות לוואי עם הסטרואידים, כי חלק מתפזר מהשחיר, כי הוא בשחיר והוא מתפזר בכל הגוף. עכשיו אנחנו מפרישים כל יום סטרואידים. אז זו תרופה מניפיק, אם אנחנו יודעים להשתמש בו. עכשיו, בהתפרצות אקוטית של הברך, כאבים איומים בברך, נפיחות, זו האינדיקציה היחידה שיכולה להתאים לזריקת סטרואידים בתוך המפרק. כי סטרואידים מחליש, אפשר להגיד מחליש, כן, את השטח של הסחוס. אז עדיף לא להשתמש. אבל אם יש נפיחות והתפרצות אקוטית, אז כן יש טעם לעשות זריקה של סטרואידים בתוך המפרק כדי להוריד את הדלקת באופן מהר. או זריקות אורתוקין, דם עצמי, זה אורתוקים, תחת שיקוף רנטגן, ונדבר על זה, או יש גם זריקות חומצה ילרונית. מה זה חומצה ילרונית? זה נוזל צמיגי שומני, שמפחית את החיכוך בין השטח המפרק, אחד על השני. התאים של הסחוס מפחישים בעצמם באופן טבעי את החומצה הילרונית. ואז כשיש שחיקת סחוס, יש הפחתה בהפרשה, ואז אנחנו מוסיפים את החומצה דרך שיקוף. זה עוזר הרבה מטופלים, גם בדרגה 4, אבל אפשר לחזור גם לזה אחרי 6 חודשים. עכשיו, זה האופציה האחרונה, זה החלפת ברך. כן.
אני אומר לך, זריקות סטרואידים, אם יש כאבים כרוניים, אוקיי? ועם התפרצויות אקוטיות, לא כדאי לעשות סטרואידים, כי זה באמת מזיק את הסחוס, אנחנו יודעים את זה היום, אוקיי? זה לא כמו בעמוד השדרה, אבל אפשר לעשות זריקה אחת של סטרואידים, זה תלוי איך. אם אתה עושה את זה דרך שיקוף בירך, פעם אחת זה מספיק בדרך כלל, אוקיי? עכשיו, בברך, הרבה פעמים אנחנו לא בפנים, אנחנו חושבים שאנחנו בפנים, אבל אנחנו לא בפנים על עיוור. אז תחת שיקוף פעם אחת, זה יכול לפתור את הבעיות אפילו שנים, הפסקה של שנים. עכשיו, כשזה חוזר, זה אומר שלא צריך להתעקש, כי היינו מדויקים. זה אומר שהתהליך הוא כבר תהליך אבוד מבחינת שמרניות, ואז צריך לחשוב על ארתרוסקופיה או על משהו אחר, או על טיפול של אורתוקין, אני מדבר איתך על זה. לא, לעולם לא, של חומצה הילורונית כן, אוקיי? כי חומצה הילורונית זה לא תרופה נוגדי דלקת, זה פשוט נוזל צמיגי, והוא נשאר במפחק, זה מה שזה טוב, הוא לא מתפשט, אין מעבר סיסטמי של החומצה. ועוד פעם, התאים של הסחוס מפרישים את החומצה באופן טבעי. עכשיו, האורתוקין, מה זה אורתוקין? טיפול אורתוקין מבוסס על העיקרון של ריפוי עצמי. אוקיי. אחרי לקיחת דם פשוטה, אנחנו משיגים את הסרום, אחרי שהוא יעבור בתוך אינקובטור וסנטריפוגה, אחרי 6 שעות, אנחנו משיגים את החלבונים הנאבקים באופן טבעי נגד הדלקת. מה זה אומר? כשיש דלקת, עשיתי פה משהו, הנה, זה מאוד ילדותי, אבל אפשר להבין. פה זה דיסק, אוקיי? פה יש פריצה L4, L5, והפריצה שראינו ביחד, אתם רואים פה, והעצב. פה אתה על השדרה האור של הגב. יש פריצה דיסק ועצב צמוד לפריצה. תגובה דלקתית, אתם רואים פה הפריצה אותו דבר, אבל שמתי נקודות. כל זה חלבונים, יש הפחשה של חלבונים דלקתיים, שזה בעיקר גרוס פקטור אינטרלוקין 1. במקום, איפה, זה הדלקת, זה הגדרה של דלקת, הרבה חלבונים כאלה. עכשיו יש לנו באופן טבעי, בגוף, הרספטור אנטי-אינטרלוקין 1. כשמישהו נופל על המרפק, חבלה, זה נפוח, זה חם, זה כואב, זה דלקת, זה נפוח. מי עושה את הריפוי? זה הגוף עצמו, ללא התערבות חיצונית, כי יש לנו את החלבון הזה, הרספטור אנטי-אינטרלוקין, בדם. אנחנו יודעים במהלך האורתוקין להוציא את החלבונים, לרכז את החלבון הזה, המצוי באופן טבעי בגוף, בדם, זה חשוב לציין את זה, ולרכז את החלבון הזה ולהשיב את זה למקום הפגוע, לברך, לגב, במקום המודלק, באתר איפה, אז הנה פה, יש לנו פה את האינטרלוקין 1, הגרוס פקטור. אורתוקין, ריכוז של חלבונים, רצפטור אנטי-אינטרלוקין 1 בעיקר. זה התהליך, אנחנו עושים את זה כבר מזה 2 פה במעייני ישועה, ההסכם של פרופסור רביץ', זה טוב מאוד, כי באמת... מסכמה. כן, יש שיעור הצלחה לא רע בכלל. פה יש לנו, אנחנו משאירים את זה לשריקת סחוס, תמיד, פה אני לא מציין, אבל זה תמיד בהנחיית דימות, שאני עושה את זה, שזה יהיה בגב או עכשיו, עם זה אני לא... אין לי בעיה, כי זה לא סטרואידים, זה אפקט נגד דלקת, אבל זה לא... מה עושה אורתוקין תכלס? הוא עוצר את התהליך הדלקתי. ואנחנו יודעים שמה שגורם שחיקת סחוס, כשיש שחיקת סחוס זה גורם דלקת, והדלקת גם עצמה הורסת את הסחוס. אז זה מחזור בלתי הפיך ככה, אם אנחנו לא עוצרים את התהליך הדלקתי במקום, אז עכשיו אנחנו מתקדמים מהר לשחיקת סחוס נוספת. אז זה מונע שחיקת סחוס נוספת, והגבלה תנועתית היא הרבה פחות אחרי זריקות אורתוקין. אנחנו עושים 5 זריקות בטווח של שבוע, כל זריקה.